אני מפרידה עכשיו את הביצים, הפרדתי כבר 2, אני צריכה 6, אבל אנחנו גם מכינים נשיקות, אז כאילו אתם צריכים לעשות 3 ביצים, כי אנחנו עושות 3 עכשיו. קודם נשים פה. התפוצצה לי עכשיו הפיצה, ואסור שיהיה בלבן צהוב. אני רואה שיש פה טיפונת צהוב. זה נראה לי קצת, זה לא צהוב נראה לי. אנחנו עשינו 4, אבל אנחנו גם מכינות נשיקות, כאילו אלו הנשיקות האלה, אז אנחנו עושות 6. אז אני צריכה לכוון את זה ל-135. הנה. עכשיו ל-6 חלבונים צריך 226 נראה לי. אני ממשיכה עד שאני מגיעה ל-225. אז עכשיו אנחנו מוסיפים לחלבונים את זה, ואז מורידים את זה עם הוו, ואז נשים את זה בידיים על כך.